קו חוץ עכשיו, שלום מנרקוזין. שלום ירון. התחלנו בנשיאות, נסיים בנשיאות וביקורת שחוטף הנשיא אובמה, מלא פחות מהמתמודדת המרכזית של הדמוקרטים, הילרי קלינטון. כן ירון, אז ב-2016 האמריקאים הלכו שוב פעם אל הקלפי ויצביעו לנשיא, זה עובר נורא מהר העניין הזה. למרות שנשארו עוד שנתיים, המרוץ בארצות הברית לגמרי התחיל, והילרי קלינטון, כמו שאמרת, פרסמה ספר על חייה בכלל, ויש שם פרק די שמנמן על תקופתה כמזכירת המדינה תחת שלטונו של אובמה בקדנציה הראשונה, והיא לא חוסכת מהנשיא בכלל ביקורת, ותוקפת אותו בכל מיני חזיתות. אז הפאדי שהוא גולש, שאוהב לעשות משאפים, לא הרים ידיים, ואיחד אותם לשיר אחד קטן, שים לב למילים. It's going down, I'm yelling timber, you better move, you better dance, let's make a night, you won't remember, I'll be the one you won't forget. The bigger they are, the harder they fall. These big Eddie, boys and Eddie Dog. I had a mic. My eyes like first clothes off. Torking the cross and tall. Timber. Face down. Booty up. Timber. That's the way we like to. What? Timber. I'm slicker than an oil spill. אתה נהיית מנוי של הפאדי הזה. כל פעם יש משאפים שלו, אתה מביא. זה יפה, אין לי, לא בא בטענות. קשה לי לא להביא את זה כל שבוע, ואני באמת עוצר את עצמי, ורק שיש באמת סיבה אקטואלית. אגב, לצופים שלנו ששמו לב שלא תרגמנו את המילה טימבר, חפשו אותה במילון האינטרנטי, חסכנו את זה מכם. לכו למורפיקס. טוב, תקשיב, אובמה יש לו המון תכונות כמנהיג, אבל מסתבר שאחת התדמיות שלו כאיזשהו סייבר משתקפת בסרטון הבא שאתה מביא לנו. כן, אין ספק, אובמה שוב פעם מוכיח שהוא הגבר שבגברים, ולא משנה, אתה יודע, כמה פוטין יזכה במנהיג החזק ביותר בעולם. לאובמה יש את האופי. אז הוא יריח שתי קבוצות כדורסל של גברים ושל נשים מהמכללות שזכו שניהם באליפות, ותוך כדי שהוא ככה נועם ולוחץ ידיים לחבר'ה שהגיעו אל הבית הלבן, אחת מהכדורסלניות, כך אומרים, אגב, כדורסלניות, אפשר? כן, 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 אוקיי. לגמרי. אז אחת לחלוטין. מהם, שהיא בחורה לא קטנה, מאוד גבוהה, היא החליקה מהפודיום שם מאחורה, ואובמה, כרגיל, נחלץ לעזרתה, למרות שהיא הייתה במבוכה גדולה. בוא תראה. ללא מילים. שמת לב כמה היא גבוהה דרך אגב? שמתי לב, תקשיב, היא התפדחה, אבל היא יכולה להסתכל על הקטע שהבאת של שר החוץ הטורקי. זאת נפילה. נכון, לגמרי. אולי בהזדמנות נביא תזכורת לזה. טוב, הזכרת מקודם את פוטין, אז עכשיו יש לנו חיבור של אובמה ופוטין. כן, אובמה ופוטין נפגשו לפני שבוע בצרפת, לציין 70 שנה לפלישה לנורמנדי. אתה יודע, ירון, לפני 70 שנה, זאת הייתה רוסיה, ארצות הברית ואנגליה ששיתפו פעולה להציל את צרפת מהצורר הנאצי. והיום נדמה שהיחסים בין ארצות הברית לרוסיה, אם היה צריך לפלוש כדי להציל איזושהי מדינה באירופה, או עם כזה או אחר באירופה, חבל על הזמן. אז הנשיא פוטין וגם הנשיא אובמה הגיעו לשם. כמעט ולא דיברו אחד עם השני בכלל, לא ישירו מבט אחד לשני, אבל הבמאי הצרפתי רצה לעשות תמונה יפה. אז הוא לקח את אובמה בצד אחד של מנהיגי העולם, ואת פוטין מהצד השני, ושם אותם כמו שאנחנו עכשיו, במסך מפוצל. בוא תראה איזה בז זה עשה. And there they are together. Are they? No, that's a split screen, Christian. It's a split screen. They've made... Really? Yes, I know. But everybody here is reacting. The entire place is reacting to that. This is French TV, by the way, just so people know where this is coming from. טלוויזיה צרפתית, שנבין שזה לא חס וחלילה CNN. זו מניפולציה. כן, אם זו... אתה חושב שזו מניפולציה, אז הגולשים ברשת חשבו שדווקא יש סאונדטרק אחר שצריך לבוא על התמונות האלה. בוא תראה. הטוב הרע מעניין מי המכוער. בסדר, אני אוותר לך על הבדיחה הזו. המוזיקה ממחישה את הקרירות שהייתה שם. לגמרי. בוא נדבר על האירוע המרכזי של הימים האחרונים, שדף המונדיאל החדש שנפתח כפרומו למונדיאל, והוא סוחף אחריו הרבה עוקבים. כן, ירון, חייבים להגיד לצופים שלנו, בשידור או בהקלטת התוכנית הזאת בפעם הראשונה, זה עוד לפני המונדיאל, בפעם, אתה יודע, בשידור המחזורי השישי, אנחנו כבר נדע מה מנצח, אבל בינתיים אנחנו עוד מתרגשים. ולכן אנחנו מציגים לכם את דף האינסטגרם של המונדיאל, ואנחנו ממליצים לכם
לכם לעקוב אחריו. אתה יודע, ירון, הדף הזה קיים בערך שבוע, ויש לו כבר כמעט 45 אלף עוקבים, רק 33 פוסטים, אבל תמונות באמת מטריפות של ברזיל, וקצת ממחישות את הקרנבל שהולך להיות שם. על רקע חייבים להגיד, ההפגנות, כשכבר מתחוללות שם כבר שנה, של הברזילאים שטוענים שהכסף נגזל מהם לטובת המונדיאל, אבל תמונות יפהפיות, כנראה שהולך להיות שם באמת קרנבל גדול, להוציא את העיניים למי שאין לו עשרות אלפי דולרים, ככה שוטפים לנסוע אי שם בריאה. אוקיי, ועכשיו מול המצלמה, אימור שלך, מי מנצח בגמר? מי מנצחת בגמר? הייתי רוצה להגיד גמר ברזיל גרמניה, לא יודע מי לוקח. שעתי. זה משהו. מה לעשות, זה בברזיל. טוב, נתפוס אותך במילה, יניר קוזין, תודה רבה. מה איתך? כן.